מה יש לעובד? כל כך טעים מסוים הרגע. כן, כן, אחי. תגיד, אחי, שמעת בכלל על החלב? על החלב, לא על האצבע. שמעת? כן. איש של הבא נכנס לבר, בא יושב, וזה הברמן בא אליו. מה בשבילך, אחי? איש בר מתחכך בזקן, חושב, אומר... זה זקן? כן, זה זקן? המון זקן. אתה יודע מה, אחי? פנקתי בכוס חלב. ברמן בא עושה לו, חלב, חלב. הבנת? אוקיי? אין ברירה, אני לא אספר לך שוב. איש אחד בא נכנס לבר. הברמן בא שואל אותו, מה בשבילך? איש בא מחכך בזקנו. כמה זקן יש לו? אומר לו, הבנת? לא הבנת, אחי? אוקיי. איש אחד בא נכנס לבר. ברמן בא אומר לו, עכשיו פה. הברמן בא אומר לו, כן אחי, מה בשבילך? הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני אקחקך קצת בזקן. ככה. יש לו הרבה זקן. המון זקן. כל פעם קחקך הוא מחדש. כמה זקן! כמו שלך. אתה יודע מה? פנקתי בכוס חלב. ברמן בא עושה לו, חלב, חלב. לא הבנת. לא הבנת, אוקיי. איך לא הבנת את זה? נו, תספר לו שוב. אני אספר לך שוב, אחי, אין ברירה. איש אחד בא נכנס לבר. ברמן בא ואומר, כן אחי, מה בשבילך? הוא אומר, מה? משתעל לו בזקן. אתה יודע מה? יש לו המון זקן. המון. אתה חייב להזכיר את זה. המון זקן. טוב. אתה יודע מה? פנקתי בכוס חלב. הוא אומר לו, חלב, חלב. איך לא הבנת, אידיוט? אתה לא מבין, מה לעשות? ילד עם קליטה איטית. ספר לו שוב. אני אספר לך שוב, אחי. איש אחד בא נכנס לבר. ברמן בא שואל אותו, כן אחי, מה בשבילך? אתה חושב ככה בזקן. אתה יודע מה אחי? פנקתי בכוס חלב. ברמן בא אליו עושה לו, חלב, זה כואב מאוד. נו. חלב. הבנת? אחי, הוא לא מבין מה אני אעשה. לא הבנת? אז שמשוני, תספר לו שוב. סבבה. הוא בא, איש אחד בא נכנס לבר. עכשיו בטח הוא יבין. איש אחד בא נכנס לבר. ברמן בא שואל אותו, כן אחי, מה בשבילך? ברמן בא, האיש חושב ככה, מחכך בזקנו. רגע, את זה הבנת כבר. אומר לו, אתה יודע מה אחי? פנק אותי בכוס אחת קדושה מלאה. של מה? של מה? של חלב. חלבלב? חלבלב? חלב סויה אבל הפעם. איש בערב, זהו. חלב, חלב. הבנת? לא אחי, אני אומר לך. לא הבנת? נתתי לו את הרמז של הסויה, הוא לא אומר, לא אחי, אני מנסה, אני אומר לו סויה, תגיד, שמשי, תירגע. שמשי, תירגע, תספר לו שוב. פעם אחרונה אחי. תספר לו שוב את הבדיחה. טוב. די נו, מה יש שם? יש לך חלב של בדיחה. לא חלב של בדיחה, זו הבדיחה הכי טובה בעולם, תקשיב. מי שאחד בא נכנס לבר, אוקיי, תקשיב טוב אבל, כן? אני אדגיש לך את הקטעים. נו. נכנס לבר. כן, זקן. יושב עליו. זקן. מחכך בזקנו. זקן. אחרי שהברמן בא ושואל אותו, כן אחי, מה בשבילך? מחכך. אתה יודע מה אחי? פנקתי בכוס חלב סויה. אמרתי סויה, אתה זוכר? כן. מה, עושה לו? חלב, חלב. עוד לא הבנת את הקאץ'? זה היה הקאץ', לא הבנת אותו? וואי, תקשיב, הוא ממש איתי, בוא, תנסה, אתה עולה לך זה יעבוד, אחי. אוקיי, בוא, לי זה לא עובד. אולי לך יש כישרון בבדיחות ואני סתם חרא. יכול להיות עם הצדקה, אתה יודע? שומע? איש אחד בא, אתה מקשיב? איש אחד בא, נכנס לפאב, אתה רואה פאב אפלולי, לא ככה, ניגש לפאב,
ככה רוצים שאני סיפר לי. ניגש לפאב, שואל את הברמן, מה העניינים? תגיד, יש לך משהו להמליץ לי לשתות? לא. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? תביא לי כוס חלב. הברמן ניגש אליו, אומר לו, חלב, חלב. הבנת? אתה אוהב חלב, חלב. הבנת? לא הבנת? וואי, אחי, תקשיב, הוא ממש גרוע. איך לא הבנת? הוא ממש איטי. חכה, אני אספר לו שוב, וואי, ספר לו שוב, אחי. תקשיב טוב. איש אחד בא, נכנס לפאב. נכנס. לפאב הוא נכנס, אוקיי? הולך. אוקיי. ניגש לברמן, שואל אותו. ברמן? שואל את הברמן, שואל אותו. מה יש לכם לשתות? לשתות מה יש לכם? לשתות מה יש לכם? הוא אומר לו, מה שתרצה אדוני. תרצה מה שאדוני. ואז האיש שנכנס לפאב, איש נכנס לפאב, אז אומר לו. הוא אומר לו, אני רוצה כוס, אני, אבל כוס מה גדולה? יעני כוס גדולה מאוד, חלב סויה, אחי. חלב, אוקיי? הברמן בא אליו ואומר לו, חלב אתה רוצה, יבניה, חלב!